לקשירה זו נשתמש בפתיל לבן, או בפתיל תכלת רמב"ם. ניקח את 4 הפתילים ונשחיל אותם אל תוך הנקב שבבגד הציצית. ניישר את כל הפתילים כך שיהיו באורך שווה, מלבד הפתיל הארוך שאיתו נעשה את הקשירות. נעשה קשר כפול, כלומר, נקשור קשר אחד, ועליו נקשור קשר נוסף. נסובב את החוט הלבן על האגודל, ונכניס את קצה החוט מלמעלה. סדר הקשירה לפי שיטת הרמב"ם, 13 חוליות בפתיל לבן. לאחר השחלת הפתילים, נקשור קשר כפול. באמצעות הפתיל הלבן ניצור חוליה המורכבת מ3 ליפופים. כך ניצור עוד 12 חוליות נוספות, עד שיהיו לנו 13 חוליות בסך הכל. בהצלחה! סדר הקשירה לפי שיטת הרמב"ם, 13 חוליות בפתיל תכלת. לאחר השחלת הפתילים, נקשור קשר כפול. באמצעות הפתיל הלבן ניצור חוליה המורכבת מליפוף אחד בלבד. נחליף לפתיל התכלת, וצמוד לחוליה הלבנה, ניצור חוליה תכלת המורכבת מ2 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. עוד חוליה המורכבת מ3 ליפופים. ועוד חוליה המורכבת מ2 ליפופים. נחליף לפתיל הלבן, וצמוד לחוליה התכלת, ניצור חוליה לבנה המורכבת מליפוף אחד בלבד. בהצלחה!